ChatGPT 5 יצא, והנה כל מה שאתם צריכים לדעת לגבי מה חדש, וזה הולך לשנות לכם את החיים. זה זמין גם לכם, משתמשי החינם. אז דבר ראשון, הוא ממש מהיר. אם פעם הייתם צריכים לצאת מהאפליקציה ולחכות שהזמן יעבור עד שהוא ייתן תשובה, אז לא. עכשיו זה מיידי. הוא גם ממש חכם, כאילו ממש, עם היכולת לתת תשובות מדויקות ומורכבות יותר כל פעם שאתם שואלים אותו שאלה. אז נגיד אם זה כתיבה, קוד, טיפול רגשי, הוא פשוט כאילו הופך להיות סוג של מומחה בדבר, כמו שאתם עושים Deep Research, אבל עכשיו בכל מצב. בעבר היה צריך גם לבחור איזה גרסה אתם רוצים להשתמש, נגיד 4O, 1O, 7.8, לא יודע. הכל עובד על ChatGPT 5, הוא עושה הכל, וממש טוב. יש לו גם זיכרון והקשר משופרים, הוא יודע לשמור פרטים משיחות ארוכות באותו הצ'אט, והוא יחבר גם פרטים שסיפרתם לו קודם, ככה שזה הרבה יותר אישי ומותאם לכם. כאילו זה דברים שגם הקודם עשה, אבל עכשיו הוא עושה את זה הרבה יותר טוב. יש לו גם יכולות תמונה יותר טובות, הוא יכול להסתכל על תמונות שתשלחו לו, להבין ולנתח אותן הרבה יותר טוב ממה שהיה אפשר. ואם תבקשו ממנו לשנות משהו אחד בתמונה ששלחתם לו, הוא לא יצטרך עכשיו לשנות את כל התמונה, ממש ישנה את הפרט הספציפי שביקשתם ממנו לשנות. לפעמים נגיד הייתי מקבל תוצאות מיושנות אם הייתי עושה משהו ספציפי, כמו נגיד לבקש ממנו מידע על האייפון 16, אבל הדאטאבייס שלו מעודכן על ה-15. אז עכשיו זה אמור להיפטר לגמרי, והוא יודע לגלוש באינטרנט ולחלץ את המידע העדכני ביותר בלי פערים. הוא יודע להתמודד עם כמויות גדולות יותר של מידע שהוא נותן ושקורה. זאת אומרת, אם אתם מבקשים ממנו לכתוב אפליקציה, הוא עושה את זה מאלף עד תו. פשוט תסתכלו על הדבר הזה, אוקיי? תסתכלו. כאילו, זה משהו שהוא כתב לבד. זה מטורף לגמרי. אז עוד מעט יהיה אפשר לחבר את ג'ימייל והגוגל קלנדר בשביל תגובות מותאמות אישית ולהתאים את הצבעים של הצ'אט וכל מיני דברים כאלה. הולכים לשנות הכל. הולך להיות לנו עוזר אישי שיודע לטפל בנו לפי הצרכים שלנו. בזמן שסירי, לא משנה. זהו, קיצר, זה הולך להיות באמת עדכון ממש מטורף. מה דעתכם? תריבו בתגובות.